קורה חברים? כאן דודו וכאן צביתי. והיום נצרף אורחת, את חשבו שהיא עוד חוטי קטנה חמודה וקוראים לה גולה. אוקיי, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון של נחש מה זה. אני עושה לכם דוגמה שאנחנו עושים כאן, שמים פה את הצבעים כלומר עוצמים את עיניי ושמים לי פה נגיד דאבל ואני צריכה להגיד את השם, לנחש. בסדר? כן. מה זה? אוקיי. יאללה, תביאו לי משהו, אני ראשונה. אוקיי. נעשה ככה שאני אביא רגע, אני אביא אחד יותר גדול. אוקיי. יאללה. אני מפחד שהולך להיות משהו מגעיל. אבל אם זה משהו גדול פה קצת תפתחי את זה. כן. וואו. טוב. בוא נראה מה זה. תביא. תעצמי עיניים. איפה זה? הנה. וואי, אמא מוכר לי הרגשה. רגע. בוא נריח. זה מים! צודקת. יס! גם עכשיו תורי. רגע, פריד. יש הפסקת פרסומות. הפסקת פרסומות וכבר נשוב שלנו כמובן. אוקיי, אז הפרסומת שלי היא כזאת. אני הולכת להמליץ לכם על סקוושים. אוקיי. אז אני קודם צריך לכם את הסקווש של הבובו הזה. חמוד, לא? של מה זה? אוקיי. שקט מוזיקה. אוקיי, אז תראו, הסקווש של הבובו הזה הוא לא הכי נעים, אבל זה נעים. זה נמתח כזה. שקט מוזיקה. אז תראו. גם שלי יכול. אז תראו, זה נמתח, נעים, אבל לא ממליצה כל כך לקנות. זה לא כאילו... נעבור לבא. אוקיי, ויש לנו עוד הבובו. יש לי 3 הבובו, לא נכון. אותו דבר, הוא ככה וזה... טוב, אז יש לי רק עוד קצת הבובו. רגע, איפה הבא? אני מחפשת את הקטן. אוקיי, זה קטן, חמוד כזה. נעים. נעים, קיבלתי את זה, וחברה שלי. תראו, זה של אלה, של דודו וגולש. אוקיי, זה של גולש, וזה שלי, קיבלתי את זה מחברה שלי. אוקיי, עכשיו, יש לנו רק עוד 3 תחזיקו עוד לבובו. זה בדיוק אותו דבר. זה בדיוק אותו דבר, אבל זה טיפה פחות נעים. יש לי רק עוד 2. סטיץ'. מי לא אוהב סטיץ'? אני. טוב, זה נעים, לא הכי נעים. לא יודעת אם אני רוצה לקנות את זה. אני מקווה שאנחנו נהיה נעים, כי כל השאר לא כל כך היו נעימים. וואי. אוקיי, תראו איזה חמוד זה. אוי. טוב, זה קרה ככה שהייתי בחנות. אוקיי. אומייגאד, זה גם נמתח, גם זה. אומייגאד, זה נעים רצח. טוב. אז זה הפרסומת שלי להיום. אפשר לקנות את זה בעידן 2000, אז יאללה ביי. שלום, אנחנו מציגים את גולש. לא, את זה. זה מי? יד שנייה! עידן 2000! אז אנחנו... תראי את זה מול כולם. אז אנחנו מציגות את זה! אין לי שום מושג איך קוראים לזה, אין לי שום מושג איך זה מרגיש. למרות שהרגשתי את זה יותר מ1,000 פעמים. וככה עושים את זה. יאללה ביי! נגמרה את ההצגה.
נגמרה ההפסקת פרסומות. אוקיי, חזרנו כולם. סליחה, היה רגע תקלה. לא, סליחה, לא היה תקלה. התבלבלנו קצת. עכשיו תורי. אוקיי, תעצמי אוקיי, תעצמי להם. טוב, אני זה נכתב. טוב. טוב, אוקיי. אז בוא נביא לה אוקיי, שנייה, יש משהו. הנה. טוב, רגע, שנייה. מול כולם. בואו איתי. בואו איתי לראות, בואו איתי לראות. דודו, אנחנו שנייה יוצאים מהחדר. יותם, אני שנייה לוקחת את הסמרטוט כי אנחנו צריכות אותו רגע. אני אף לא טרטר. אוקיי. אז לקחנו את הדבר הזה. אוי, שנייה. אוקיי. דודו, בואי. אני אחרי דודו. לעצום עיניים. מה זה? נכון, יש גם אגיד? אל תגידו לי סמרטוט. איך אנחנו כל הזמן? עכשיו תורי. מקוות שלא יהיה בזה. אז תעצמי עיניים. תסתובבי. אוקיי, צפיתי בואי. אוקיי. אנחנו הולכים להביא לה. אנחנו יכולות לבלבל אותה. אני מביאה לה. אפשר להסתובב? עוד לא. אוקיי, גילה, את יכולה לפתוח. עיניים? לא. לא עיניים, אבל את יכולה, בואי תסתובבי. תרגישי מה יש פה. לא לי עדיין לעצום עיניים, אבל עדיין, מה זה? את חושבת שזה? ומה זה נראה לך? תגידי כשסיימת. בית? נכון. איך הצלחת? זה הרגשתי את זה. זה בית שנתנתי לגילי לגולש במתנה. אני ממש אהבה. אוקיי. תורי. אוקיי, תסתובבי. אני יוצאת או לא? כאילו, לעצום עיניים. לא, אבל אני שומעת קצת לחשושים, אז אני פשוט לא... דודו, אני כל הזמן שומעת לחשושים, את יכולה לפתוח. אוקיי. כלומר, לסתור עיניים. לא להסתכל. מה? What? מה? זה מחברת? כן. נכון. זה מחברת שלי. סורי, אבל מעכשיו יוצאים מהחדר. יכולת לעשות לה? משהו מטורף. בואו איתי. תראו מה זה הדבר מטורף הזה. אנחנו גיבורי גולש, בואי. אני שנייה הולכת לשאול. אוקיי, אז בואו יחד איתי לעטות אותה. ועושה לה שטיפת שיניים על היד. אוקיי, שמה לנו את הסימן על היד. לא, בואי. לא לפתוח עיניים, לא. לא לפתוח. אוקיי, בואי. תעשי יד ככה. היא קודם פתחה. אוי. משחת שיניים. יפה.
קחי. משותפת ידיים לא, עכשיו. לא, לא, לא. רון, לא. שלום, אני גילי. היום ננסח עם סרטון על גילי מפונקת. על בוס בהרי. אוקיי. סליחה שקצת הקמנו מתחיל פה, אבל מה? אוקיי, עכשיו תורגו. תעצמי עיניים. ותסתובבי. גו גו גו! אני יכולה לעצום עיניים. לא, זה קל מדי, קל מדי. אוקיי, את יכולה לגו. לפתוח. תפתחי. אוי. תשיטי יד. לא, הפוך. הפוך. מה את חושבת שזה? תגידי מה את חושבת? לגו? נכון. It's a winner it. זה לגו שלי. אוקיי, נף תורך. אוקיי, אני צריכה לצאת. תשלטי בזה. ואת שולטת בה. בסדר, את רוצה לקחת ב... גילי אוטו. אינה בטוחה פה. תסגרי עיניים. מכונית. יכולה לבוא לעזור לי ללכת? יכולה לבוא לעזור לי ללכת? זה המכונית הזאת ששולטים בהם שלך. נכון. זה שלי. אוקיי. עכשיו תורדון. אני לא סומכת על אף אחד מכם. אני יודעת מה לשים. לא חושבת שכדאי לשים לה? לא. לא. תודה. צריך משהו יצירתי שגם לא תראה שנעלם לה. את יודעת מה נראה לי לא תראה שנעלם? רגע. שנייה. אלו. גם את זה הייתי לתוך שנייה, נכון? טוב, ביתן תדברי קצת עם... שלום, אני גילי. אנחנו רגע עיניו הלכה ודורון עצמה עיניים. אז היום אני... אוקיי, חזרנו. תראו מה אנחנו יכולים להביא לה להחזיק. ניתן. דורון, תבואי. תעצמי. רגע. טוב, ביתן, חברים, אני חייבת להגיד לכם. ראש השנה כבר הגיע. ואתם יודעים, בראש השנה זה ראש חודש. אנחנו חייבים. אז אנחנו מפרגנים. זה לא ראש חודש, ראש השנה. זה הראש של השנה. אז בואו תפרגנו לנו בסטאב. נינטנדו. כל הכבוד. עכשיו תורי. הנה בני. עכשיו תורי. צביתי, אני עם זה כמה שנים. אני עם זה יותר מ6 שנים. אוקיי, אבל אנחנו כל הזמן מצליחות. בואו נעשה עכשיו דברים קשים. עכשיו אנחנו עושים רק דברים שאתם חושבים שיהיה להם מרקמים מגעילים. ואסור להריח. אסור להריח. אני לא מריחה. צריך להיות מרקמים מגעילים. עכשיו ביד שלי ריח של משחת שיניים. אוקיי, עכשיו תורי. בואו תעשו לי. לך כבר. משהו במרקם מגעיל. לא חייבת. מה נעשה פה? סליחה צופים. לא יכולה לצאת. יש לי. כן. לא לבוא.
הבאנו למראה. את יכולה לבוא! ומזהירה אותך, זה מגעיל. אני מלא. את מפוחדת? אני מפחדת. תביאי לי. איזה איך? איך, מה זה? מה זה? יש לך ניחוש? מה אסור להריח פעם? זה קצפת, מה זה? נו, מה זה? מה זה קצפת? לגלות. לא, זה מיקי. נכון. אני הולכת לפתוח ידיים. לא, בס. כן. ביי. מה? זה סרטון חדש. סרטון תחת. אוקיי. אוקיי, כולם. אוקיי, עכשיו תודה, ואנחנו מתכננות לעשות לה מתיחה בזה. גיל את זה שערי שניהם יושבים? אוקיי. אנחנו הולכות לעשות לה. היא עדיין לא יודעת מזה. אנחנו נשים שם כזה, משהו מגיל. רגע, מתיחה. איך אפשר? איך אפשר? את יכולה לפתוח את זה? אני לא יודעת. איזה ציפורניים. תקשיבי. אני יודעת איך לפתוח. הנה, בול מצליחה. לא, תקשיבי, זה קשה, חברים. ואם אתם חושבים שזה קל מאוד לעשות את זה, או תחשבו. לא צריך. איזה. טוב. אוקיי. זה נקרא לי באמצע שהייתי צריכה. אנחנו פשוט לעשות לה ככה. אבל זה באמת מצחיק. טוב. טוב, בואי שמעת שאת יודעת איך לפתח את זה, אז בואי תפתחי. בואי תפתחי לי את זה. אוקיי, אז נראה לי זה מספיק. יאללה, בואו נעבור. דורון, ביי. אוקיי, רגע, זה רגע. ותעצמי עיניים תוך כדי שאת באה. לעצום עיניים. רגע, למה לא הראית את זה לצופים? הנה, תראו. רגע. תראו. הדבקנו לה את זה. למה את צריכה? ליטי, את צריכה לשים לי את זה ביד. סליחה, זה לא להגיד. זאת הייתה מתיחה, תפתחי כבר עיניים. הדבקנו לך. עכשיו תורי. אבל... רגע, לא, זה לא נחשב. אז בואו נעבור בואו נעבור לבאמת של דודו, כי סתם אתם שנייה להדחיק. אוקיי. תראו מה אנחנו נתחיל לעשות לה. רגע, שנייה. אלה? אוקיי. לא מצלמים, רק תעזרי לנו רגע. אני רוצה זוזי. אוקיי. אני רוצה להביא לדבר איזשהו כזה במרכז. את לא תראי ביוטיוב. בואי רק תביא לנו איזה. טוב, אז בואו נעשה לה משהו אחר כזה. צריכה רק רגע. אוקיי, בואו. יש לנו כאן. זה נראה לי משחת שיניים. משחת שיניים בואו. מגעיל. לא, זה בתוך שנייה. אוקיי, אז תגלה את זה בתוך שנייה. קורא שאמרה. אולי אתם רוצים כפפה. אולי תגלה את זה בתוך שנייה וזה מגעיל רצח. מגעיל. אז מה יש בתוך זה? זה לא מגעיל.
זה מעט בסדר הזה. היא לא, תביא. אולי לא תעלה על זה, תביא, אבל זה אתה... דורון. לא, ננסה טוב, בואי. אוקיי, ככה נוביל את זה. רק רגע, איפה הפקק? אוקיי, וואי. יש לי פיפי. אוקיי, תעשי פיפי. אוקיי, שנייה, שלך זה פיפי. דורון, בואי. לא. תרגישי וזיקים את זה. סליחה, פשוט היה תקלה. טוב. אני שנייה הולכת לקרוא פעם אחת. אוקיי, חברים. הנה זה. תושיטי יד. תושיטי. אוקיי, תרגישי. הנה, אני אזיז לך את זה אם בא לך. תביא, אני אזיז לך את זה אולי. תרגישי, תראי מה זה. לא. אסור להריח. אומייגאד. זה להכניס טוש. יופי, ציירת על עצמך מלא. אוקיי, אז חברים. טוב, אז חברים. ביי. מאחלים לכם שנה טובה. ממש טובה. שנה ממש טובה. ועכשיו, זו הזדמנות לבקש סליחה בכל מה שפגעתם להם. ותרשמו בתגובות אתם לא עושים. איזה סרטון אתם רוצים שנעשה לכם. יאללה ביי.